לנתיבות ישראל כ"ח. דיבור המתחיל הוא כפי. אם כן, אנחנו מדברים על המאמר תשובת האמונה השלמה. הגיע הזמן של שיבת ציון, באותו הזמן הגיע הזמן של תשובה שלמה, גאולה שלמה, תשובה שלמה. איך תהיה תשובה שלמה? על ידי הבנה, יותר על ידי אמונה, תשובת האמונה השלמה. אמונה, אמונה בשם. איך אנשים רחוקי תורה התקרבו לאמונת השם? הרי ריבונו של עולם איננו מכירים, אי אפשר להכיר. תשובה, ממעשיך הכרנוך, דימותך ולא כפי ישך, וישבוך לפי מעשיך. מה זה מעשיך? כל העולם מלא מעשי השם. אבל מעשיך לאלה זה התורה, ויחד עם התורה עם ישראל, שהוא מקבל התורה. הרי בלי מקבל התורה אי אפשר תורה. אם כן, על ידי שמכירים את עם ישראל, מכירים ריבונו של עולם. ספר אורות מלא מזה. זה לא המצאה כמובן של הרב קוק, זה כבר כתוב בספר הכוזרי. אפשר להכיר את הדת שלכם? כן. אספר לך על עם ישראל, אבל לא ביקשתי על עם ישראל, ביקשתי על ריבונו של עולם. דרך עם ישראל אתה מכיר ריבונו של עולם. אתה רואה יד השם שפועלת בעם ישראל. אז זה מדובר פה בפסקה האחרונה. וכפי, וכפי מה שתתבהר ותתעמק, ברור ועמוק, תתמיד, לא חד פעמי והולכים לישון, אלא לחזור על זה בלי סוף, בלי סוף, ותתבלט, לא דבר צדדי, אלא דבר עיקרי, יותר ויותר זכירת הידיעה הפשוטה והברוכה על אמיתת עמדתו של ישראל מדברי הימים, ותפיסת מהותה מיוחדת. ככל שנבין שעם ישראל הוא עם מיוחד בעמים, הוא יש לו מהות מיוחדת, הוא לא ככל העמים. כמו שאדם הוא לא ככל בעלי חיים, עם ישראל הוא לא ככל העמים. אם אדם, אם חושבים שאדם הוא ככל בעלי חיים, מפסידים את הכל. אותו דבר, אם חושבים שעם ישראל הוא ככל העמים. אם כן, עמדתו, וזה ברור, זה פשוט, זה לא פלפולים עמוקים, חמש דקות. עמדתו שישראל בדברי ימי אדם, בהיסטוריה, מה ההכרעה, ההשפעה
של עם ישראל בהיסטוריה היא השפעה מכרעת. כל התרבות, כל המוסר הוא תפיסת מהותה מיוחדת של עם ישראל, נטולת הסברות הרציונליות החומרניות מזו צורה שאין אפשר גם הסברות רציונליות. אנחנו לא נגד כמובן רציונליזם, אבל יש רציונליזם חומרני, כלומר שהזכרנו למה עם ישראל הוא כל כך מוכשר, כי הוא עבר הרבה צרות. זה נכון שעברנו הרבה צרות, וזה נכון שהצרות מגדילות את אשר יואב יוכיח, אבל זה לא מתחיל מזה. הצרות לא יוצרות, הצרות מגדילות מה שיש. הרי אי אפשר להכחיש את העובדה המיוחדת של מהות עם ישראל, אז כל ההיסטוריונים שברו את הראש על זה, והמטריאליסטים נתנו הסבר רציונליסטית, חומרנית, לאיזה צורה שאין, כל מיני הסברות. לא כולם, היו כאלה שלא. יש אחר כך מאמר, החיות הישראלית, מביא ציטוטים רבים של גויים, גם בסוף הפסקה, גם הרב הראשי והקדום של צרפת, הרב קפלן, כתב ספר עבה קרס, כזה עבה, לא יודע, 10 סנטימטר, עדויות על עם ישראל. הספר הוא רק ציטוטים, פרקים שלמים, מה גויים אמרו. אבל אז יש הסברות רציונליות, אבל הן לא, הן שטחיות, הן לא... החובקת, מי חובקת? העמדתו של ישראל, הידיעה הברורה, היא חובקת זרועות עולם ורוכבת במוטי עד. הערך של עם ישראל חובק את כל המין האנושי, הוא מטפס למעלה למעלה בדברים עליונים, כי לא יתומה היא ההוויה כולה. נראה לך שההיסטוריה זה סתם דבר זרוק לכל הכיוונים? לא נכון, לא יתומה ההיסטוריה, יד השם פועלת בהיסטוריה ודרך עם ישראל, וכי לא נעזבה היא האנושיות, האנושיות זה האנושות כולה. כזכור הוא משגיח על הפרט, משגיח על כל האנושות, וכי סובב הוא רוחה מקרבה. רוח, המין האנושי, הולך, הוא מתקדם, הוא מזדקר, הוא מתעלה. רוחה, מקרבה של האנושות, בכל אופני פועליה. קוראים כל מיני דברים במין האנושי, אבל כולם זה יד השם, להביאנו אל אחריתנו, להביא את האנושות לאחריתה הנהדרת והקודש. עם כל מירוקי ייסוריהם, זה גם עובר דרך ייסורים. לנסותך, לטיפך, בחריתך. למה דרך ייסורים? כי הייסורים מבררים דרך השלילה את ההבל שיש בכל מיני דברים. על יסוד נשמת חייה. זה מתחיל מהנשמה, זה מתחיל, והנשמה
הולכת ומתגלה, כמו הילד. למה הילד הופך לבחור טוב? כי חינכו אותו, כי... נכון, נכון. כי אווירה נעימה, נכון. כי אווירה קשה, נכון. הכל נכון. אבל זה מתחיל מהנשמה. הסוס, זה לא יעזור, כל זה. אותו דבר עם ישראל. אותו דבר האנושות. כל זה על יסוד נשמת חיה. ורוממות צלם אלוקים שבתוכה. כל המין האנושי, צלם אלוקים. כוח אלוקי, ויפח בפיו, נשמת חיים. וצלם אלוקים הזה הוא הולך ומפלס דרכו. דרך עליות וירידות, הצלחות, משברים. מי פעל ועשה? כל מה שקורה בעולם, כל ההיסטוריה העולמית. יש היסטוריה, רשימת, אוסף מאורעות. לפעמים יש יותר מזה, מהסיבה של המאורעות. אבל יש יותר מזה. הרוח הכללי, הכיוון של הכוחות הרוחניים שפועלים בהיסטוריה, מה שנקרא פילוסופיה של ההיסטוריה, או היסטוריוזופיה. היה אחד, לפני 400 שנה, ז'אן בטיסט ויקו, איטלקי, אחד מהראשונים בהיסטוריוזופיה, הוא כתב, ההיסטוריה של העמים היא חול, ההיסטוריה של עם ישראל היא קודש. ככה כותב אותו נוצרי, עם שם נוצרי. ז'אן בטיסטה זה יוחנן המטביל. זה לא שם כל כך יהודי. וכל זה פועל ריבונו של עולם. הוא בא לבית על ההיסטוריה. מי פעל ועשה? קורא הדורות מראש. מראש הוא תכנן את הכל. הוא דוחף את הדברים לאחר איתם, הרוממה. מי כמוני יקרא ויגידה וירחלה מסומי עם עולם ואותיות ואשר תבונה יגידו לעמו. הקדוש ברוך הוא יודע הכל מראש, מסדר הכל מראש, יודע, פועל, מסדר, דוחף. כל מיני ניסים, זה ניכר, אבל זה מטריל מעם עולם. עם נצחי ועם עולמי. ככה, עכשיו, כפי מה שתדבר ותתעמק, אז, זה ההמשך שחלק השני של המשפט, תוסיף להתקדם ולהתגדל תקומתנו זאת על עצמיותנו. עכשיו יש תקומה, התחיל, שנת תש, בניין הארץ, שיבת ציון, תנועה ציונית. מה אפשר לעשות שזה יתקדם? יתקדם, להכיר את יד השם. ומה עם היום? גם היום. להכיר יד השם שפועלת דרך עם ישראל. זה לא נראה קצת מופשט? ככה טען משה רבינו לריבונו של עולם, לא יאמינו לי, יאמינו לך. העם צמא לשמוע דברים עליונים. ככה תוסיף להתקדם, להתגדל תקומתנו זאת על עצמיותנו, מתוך עצמיותנו. כמובן זה לא סותר כל פעול, מיני פעולות, ביטחוניות, ביטחוניות, כלכליות, ארגוניות, מדיניות, אבל זה מתחיל מההכרה, מהתודעה של יד השם הפועלת. חזרתנו זאת אל הווייתנו. עכשיו אנחנו חוזרים בארץ אל הווייתנו. ככה תוסיף להתקדם. ככל שנזכור יד השם, היא תתקדם. ככל שנזכור דור השם, עוד משהו, ככה תוכל לה להתקבל ולהתממש תוכחותיהם
של נאמני התורה מעשרת ויותר ואת שליחי עבודת הבניין בארץ. יש שליחי עבודת הבניין והתחייה ציונים, אבל יש תוכחות של נאמני התורה והמסורת ותביעותיהם. הם אומרים לציונים, אתם לא בסדר, אתם לא ירא שמיים, אתם לא מקיימים מצוות. צודקים מאוד, אבל מצוות תוכחה צריך שתתקבל. במה זה תלוי? איך אתה מוכיח? אתה יכול לומר, אם לא תשמור שבת, תלך לגיהינום. לא, צריך להוכיח מתוך הכרת יד השם. ככה תתקדם תחיית האומה. ככה תתקדם תשובת האומה. ככה, זה הככה השלישי. הככה הראשון, עצם התחייה. הככה השני, על התורה. הככה השלישי, יראו וידעו כל עמי הארץ את שם השם אמת הנקרא עלינו כולנו. כי מה אכפת לנו? ודאי שאכפת לנו. עלינו לשבח, אכפת לנו. אכפת לנו שכל המין האנושי יחזור בתשובה. אבל איך כל המין האנושי יחזור בתשובה? וזה שתחלק לו חוברות על שבע מצוות לנוח. לא. אז זה שירא גלות ישראל. דוגמה? המלך שלמה שיצא שמעו בכל העולם ובאו כל המלכים לראות, מלכת שבא ותנסו בחידות. זה לא חידות כמו באוחת צהריים, שמונה פעמים שכתוב, זה חידות עמוקות של היקום, שאלות עקרוניות קיומיות רוחניות. והלכו אליך שכוח בלי מעינייך. אותם שעינו אותנו, הגויים, הם יבואו שכוחים לפנינו. לא בגלל פחד החרב, אלא מתוך הכרתם את ערכנו. והשתחוו על כפלות רגליך כל מנעציך. נייצו אותך, ביזו אותך, שפילו אותך, רדפו אותך. הם ישתחוו, הם יכירו. איך הם יכירו? בזה ששיבת ציון תלך ותתגדל, ובזה ששיבת ציון תתמלא תורה. אז הגויים יגידו, העם הזה זה עם, התורה הזה זה תורה. כן. אם נבחר שיש אנשים מסוימים, היהודים, שהם יהיו, כאילו מה זכינו אנחנו להיות אלה שיפיצו את דבר השם בעולם, והם שלא יכירו את זה? אתה שואל למה זכינו? לא זכינו. זה חסד אלוקי. זה מתנה אלוקית. במה זכה אדם להיות אדם ולא להיות בהמה? הוא לא זכה, הרי הוא לא יכול לזכות, הוא עוד לא נולד. בזכות שם, אתה אדם ולא בהמה. זה מתנה אלוקית. במה זכינו שהשם ברא עולם? לא זכינו, כי לא היינו פה לזכות. זה חסד. בריאת העולם זה חסד. מתן תורה זה חסד. בריאת אדם ישראל זה חסד. זה חסד. כמובן, החסד הזה, האלוקי, יש לו מטרה, יש לו כיוון. אז ריבונו של עולם, ספר הכוזרי, למה שהוא לא יברא את כל המין האנושי, כולם עם סגולה? הוא עונה לו, ולמה שלא יברא הקדוש ברוך הוא כל בעלי חיים בן אדם? מסכן בעל חיים. למה שלא יהיה בן אדם? אלא העולם בנוי מדרגות מדרגות. למה שיהיה לך ידיים ורגליים?
גוף 70 קילו, 60 קילו, מוח 2 קילו. מוח 70 קילו, ידיים רגליים איזה קטנים, 2 קילו. זה לא מחזיק העסק הזה. בשביל המוח הזה, אתה צריך כל הציוד הזה, עם הידיים והרגליים, ועם הריאות ועם הדם הזה. ככה בנוי, המין האנושי, כל ההוויה בנויה ככה. וכי הקדוש ברוך הוא לא יכול לבנות הוויה אחרת, יכול לבנות מה שהוא רוצה. הנה, הוא בנה מלאכים, שהם שלמים וקדושים, כולם קדושים, כולם טהורים, כולם פותרים מקדם מהרגע הראשון. אז ריבונו של עולם ברא את האדם עם מוח וגוף, עם לב וגוף. ברא את העמים עם גוף ולב העמים ומוח העמים. זה התוכנית האלוקית. והלב, המוח הוא מרומם את כל הגוף וכן הלאה. וקראו לך עיר השם, ציון, קדוש ישראל. יכירו שהעיר הזאת, עיר השם מציון, ככה, ככה הרביעי, ככה תוסיף להתגדות ולהתקבע אחדות ישראל ואהבה פנימית. איך מוסיפים אהבה פנימית? על ידי דו שיח פוליטי מפלגתי, לא מפריע. על ידי אהבת ישראל. אבל על מה אהבת ישראל? למה אני צריך לאהוב את היהודים האלה? הם מעצבנים אותי. הם עושים דברים בניגוד לרצוני. החרדים אומרים, וזה לפגשים חוטים. ואלה אומרים על החרדים, וזה בטלנים, וזה פרזיטים. איך נסדר את זה? איך? על ידי אהבת ישראל. אבל מה שיהיה לי אהבת ישראל? יד השם היא פועלת, היא בונה את עם ישראל. כמו ששאלת, במה זכינו? לא זכינו, זה מתנה אלוקית שיד השם בנו. ועמך, כולם צדיקים. מה זה כולם צדיקים? במהות כולם צדיקים. האומה בתוך אומה כולם צדיקים. כל אחד מחליט מה שהוא רוצה. לעולם ירשו ארץ. על ידי זה ירשו את הארץ, יבנה את הארץ, נצר מתי, מה זה ידעי להצפייר. ככה, חמישי, כל זה מתוך הכרת יד השם, תוסיף להשתכלל הופעת קדושת התורה, יותר תורה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, וכולם ילמדו תורה, כולם יקיימו תורה, מתוך הבנת יד השם. מתוך קדושת האומה וקדושת הארץ. האומה היא קדושה, הארץ היא קדושה, שתי הקדושות נפגשות, זה עושה ניסוצות עם פליות סגסוג בניינן ותחייתה, תחיית האומה. בהתחדשות החיים והתקדשותם מתוך מבוכות המחשקים. היום למשל, יש מבוכות, מחשקים. אבל גם לפני 10 שנים. 30, 40, 50, 70, זה לא מאוד מחשקים. סיכום. המאמר הזה נכתב אתמול. נכון? נכתב אתמול. לפעמים אני כותב מאמר על מצב בארץ, לאור התורה. אחרי 30 שנה, שולף, מפרסם. כי קורה משהו. תוך 10 דקות, מאמר שלי. צים אומרים, איך המאמר הזה, כולל השערה, תוך 10 דקות. זה לא תוך 10 דקות, זה תוך 20 שנה. הוא נכתב לפני 30 שנה. אבל אנשים חושבים שהכל חדש, אין חדש תחת השמש. רק משנים מילה פה, מילה שם. פעם שכחו לשנות מילה, אנשים לא הבינו מה כתוב. זה. אז מה המאמר הזה? הוא טוב להיום. בסדר.
לא צריך, תוריד את הדפים. מה שונה ככה, 50 מהשני? לא. הדתיים נותנים על הראש לחילונים, שיקיימו תורה מצוות. אבל זה לא מספיק. צריך ללמוד שנים, דורות, בישיבה, לגדל תורה. אז אתה בחור טוב, תארי שמיים, שכוח, לך הביתה. אבל צריך תלמידי חכמים. צריך לגדל את התורה ואת הקדושה, וצריך ללמוד את הספר הזה, עוד הרבה ספרים, התגדלות, התורה, עד הנבואה, עד ה... ניתור מבוכות המחשקים, אל האור הגדול, מתוך נוראות המלחמות. מלחמה זה נורא. איזה מלחמה? כל המלחמות. ובמיוחד המלחמה הזאת, חמת עולם השנייה, שטש, איי, איי, איי. אל שלום האמת של הגאולה השלמה, כי יש גם שלום לא אמת. כל מיני הסכמים, אינטרסנטים, תועלתניים, אגואיסטים. אחר כך, משתנים האינטרסים, מתפוצץ השלום. התשובה הנכונה והמתאימה אל כל הבא עלינו. כל הבא עלינו, וזה קוצרות, טובות, התגדלות התורה. לא ישמע עוד חמאס בארצך. החמאס יפסיק לעשות פיגועים. שוד ושבר בגבוליך, וקראת ישוע חומותיך, ושעריך תהילה. יבחר לנו את נחלתנו, את גאון יעקב אשר אהב סלע. כל הפסוקים האלה, מהרה 13, 14, 15, 16, 17, זה ישעיהו. ישעיהו לפני החורבן, ירמיהו בתוך החורבן, חזקאל אחרי החורבן, וישעיהו מודיע שיהיה חורבן, אבל הוא גם מודיע שתהיה גאולה. מתנה של ישעיהו. תודה רבה. קשת וילסון, ועיניכם, איך כתוב? וסס לבבכם, ועיניכם תראינה וסס לבבכם. חרוט על האבן שם עד היום. זה לא ישעיהו שחרט, מישהו חרט. מתנה של ישעיהו. וראיתם וסס לבבכם ועצמותיכם כדשת יפרחנה. והנה כל מה שאומר ישעיהו התקיים, מתקיים ויתקיים. מתאים לתשע באב. הנחמה, נחמה. אלא שבמשך 2000 שנה הנחמה הייתה נחמה, עכשיו זה נחמה, נחמה. המאמר הבא, שבוע הבא, אל היסוד. תוכן המאמר, לא לדבר לשון הרע, לא להעליב, לא לפגוע, לא לבקר, לדבר באהבה, באהבה. מאמר מודרני, אה? אל היסוד. המאמר הזה בטעות נתפס גם בדיבות ישראל הקבץ. כנראה זה לא טעות לכל, על פי סדר הנהגה האלוקית, בגלל החשיבותו, יד השם. טוב, עד כאן היום, בעזרת השם.